אתה יכול לעוף לי מהחיים כבר? אתה יכול לעוף לי קצת עם החיים? בוקר טוב חברים, כאן שר קליזו, וקודם כל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם. יום מלא באנרגיות ווייב חיובי. אני פה עם מתן, ואני רוצה לראשונה לשאול אותו אחרי החתונה שהייתה לו אתמול, הצעת נישואים. אני לא יודע אם אתה בוכה או צוחק. אני גם לא. איך אתה מרגיש, אחי? וואלה, רגשות מעורבים. אז עכשיו, אחרי שמתן סוף סוף תפוס, אני הפכתי להיות הרווק הכי מבוקש בישראל. זה בגלל זה, ידעתי שיש פה איזה משהו. זה מה שעשיתי כל הזמן. זהו, אז בנות, אפשר לשכוח ממתן, יש אותי. תודה שדינה אמרה לי. אבל כשבאמת יצא לניסויים, אל תעשה את זה בפאב. איזה יום יפה, חברים, יום של התקדמות, של פרוגרס. אז בוקר טוב לכל הווייברים מבילת מייבה בחדשה, ובוקר טוב לדודי שובל! אתה רוצה איזה נס קפה, קפה, משהו? אולי איזה מונטאז'? היי, קצת שקט, מעולה. חברים, אני אתקן אתכם. קודם כל, את הבוקר שלי אני התחלתי בצורה מדהימה עם הקרבותים. וואי, וואי, יש לנו פה הקרבות. זה הקרבות, כפרה עליך. הם קופצים. זה מיני הקרבות, כן, נכון. זה מיני הקרבות. זה הקרבותינו. הוא קופץ לגובה, הוא קופץ לגובה, מתן, זה ארוך. מתן, הוא קופץ לגובה, מתן, זה ארוך. איך ממני? אבל הוא יחד. איזה, הוא לא חתום על הרליס. אל תרגע אותו. זה הקרבות, אותו דבר כפרה עליך. אני הייתי חי איתם במדבר, בצבא אח שלי, אני יודע מה זה. אה, אתה יודע מה, משהו הכי את התמונה הזאת, תחושה של הקרבות. פחד אלוהים, איזה סיגרות נוראיות. ובכללי מהבוקר כל הבית נמצא בעיצומו של תהליך השיפוץ, חברים, הבריכה מתקדמת מעולה. אנחנו מנסים לעלות הילוך ולהכין אותה כמה שיותר מהר לקראת המסיבת בריכה שתתקיים פה בשבוע הבא. בנוסף, דודי שובל חבר אלינו הבוקר בשביל להתחיל לעבוד על הסלון. כמו שאמרתי לכם, כל הסלון הולך להיות מוצא וציור קיר מדהים שהולך לעשות ידי זהב. ואגב, כל מי שרצה אי פעם להתחיל עם ציורי קיר עצר את עצמו כי הוא לא ידע איך, מי, מו, מה. עכשיו אני אשאל אותו מה צריך לעשות ואיך אפשר להתחיל, ואני מקווה שזה יעזור לאלו שרוצים. דודי! איך מתקדם? הלאה, לאט לאט. באתי ליפול עליך. קודם כל, איך מתחילים? בוא נתחיל בספרי, במה אפשר להשתמש? דבר ראשון, אני משתמש במותג הכי טוב בעולם. קוראים לו מונטנה. יש את הארדקור ויש את ה-94. זה מת, זה מבריק, בלחץ גבוה, זה בלחץ נמוך. וואלה, צריך פשוט לנסות, לצאת לקיר ולנסות. יש את זה בלחצים גבוהים יותר, נמוכים יותר, צבעים בוהקים יותר, פחות בוהקים, אבל המותג שהוא ממליץ זה מונטנה, ואפשר להשיג את זה בארץ? אפשר למצוא איזה מהצפון עד הדרום. עכשיו, אם אני רוצה להתחיל גרפיטי, אני פשוט מתחיל לרסס על הקיר שלי בבית. אני התאמנתי על כמה קירות בחוץ, לפני שניגשתי לקיר בבית. כל אחד והטכניקה שלו, כל אחד והדרך שלו. אני הייתי ממליץ לאמן הצעיר להשקיע בזה הרבה זמן, הרבה מחשבה. צודק לגמרי, כל אחד ומה שהולך לו, ומה שיביא אותו לתוצאות הגבוהות ביותר. דודי, תודה רבה, יא מלך! תן אתה גם טיפ לגבי הגרפיטי. חשוב שזה יהיה על הקיר. קצת יצירתיות, קצת קריאייטיב. אני פה בגלל שאני חתיך, לא קשור לקריאייטיב. מתן, איך אומרים להתנסות להתנסות? הייתי מסביר לך, אבל אתה לא תבין. איזה מזל שיש פה בחורה ב-19 שתסביר לנו איך מדברים עברית. טוב חברים, אנחנו ממשיכים את היום שלנו, אתם לא מבינים איזה עצבים. לא יודע אם אתם רואים את השחור מסביב לעיניים שלי. עזבו, אני מעדיף לא לדבר על זה פשוט. וחברה אלינו, הבלונדינית. הספונטנית. הבלונטנית. אור וחולדר. אני עבדתי על הספיץ' הזה, חברים, נצח. להגיד את השם שלה זה לא פשוט בכלל. אור וחולדר. ובכלל אומרים את זה וחולדר, אבל לא עלינו. יואו! אחת והיחידה, זה מסעדות שרק בחורות בלונדיניות גבוהות מכירות. שיקחו אותי לדייט וישלמו עליי, גם אני אכיר את כל המסעדות בתל אביב. אור, משלמים לך בדייטים? זה לא רלוונטי. בטח שזה רלוונטי, זה ולוגים. אור, במילים אחרות כן. אור, לכמה דייטים יצאת? וואו. רק אני חבר שלי לא מזמן, אז... רק אני שמח פה, סליחה, לא חשוב. על מתן יודעים הכל. הוא לא עושה כביסה, הוא מבוגר, הוא בטול, שכל הבדיחות שלו מבוימות ואנחנו צוחקים בכוח. צחוק מושתל, לא בדיחות של מתן. וזה בסדר, אני בסדר עם זה, אני חי עם זה סבב. תמשיך בסבב המסעדות, כי פה יש עוד מסעדה מעולה. רגע, אבל לא האמנת אנחנו, אנחנו לא הולכים לאכול עכשיו, אנחנו הולכים לעשות ניסוי חברתי. איפה המשרד של אבא שלך? ממש פה. מה אבא שלך עובד? משמיים הקרקעיים. גם בלונדינית וגם עשירה. בוא נגיד שהוא יאריך את הווילה. איזה שטויות. איזה גרוע זה היה. אור, את זורמת על ניסויים חברתיים? אתה מפה, מתל אביב? מהאזור? אתה יודע איך אני מגיעה לקינג ג'ורג'? קינג ג'ורג', יש לך הליכה. יש לי הליכה? מאיפה את? מהרצליה. אתה מפה, מתל אביב? מקום מרעננה, קרוב אליי. נכון, קרוב אליי. אז מה, מה קרה? עכשיו אני גר בתל אביב. וואלה. יאללה אחי, מה נסגר? למה אתה מתחיל עם חברה שלי? אור. מה, זה משהו מצולם או מה? מה קורה?
סורי שאני מפריעה לך בריצה, אבל אנחנו נעשה ככה כדי שיהיה לך עדיין דופק, סבבה? אני, אתה מתל אביב? אתה מאזור? אני עכשיו מתל אביב, כן. ואתה יודע איך אני מגיעה לקינג ג'ורג'? לא, האמת שלא. נראה לי שזה איפשהו פה, לא? אני עושה איתך כאילו, אתה יודע. אבל תעשי את זה. מה, את תהלית פה כאילו כזה? תל אביב. מה העניינים? מה העניינים? מה קורה אחי? וואלה, אתה רץ. אתה רץ פה. למה אתה מתחיל עם חברה שלי אחי? חברה שלך, נעים מאוד. לא, חפשים את קינג ג'ורג'. נכון, בבירה טובה, אתה לא יכול להיות רע. אנחנו באמצע סיור פה. לא, הוא קופץ, לא נראה איך אני יכול להיות רציני. היי, מדבר עברית? I just want to pick you up direction. Where do you need to go? Dizengoff. Then go down on the street. Thank you very much. Okay, and you have a boyfriend or something like that? No. Girlfriend. Ah, girlfriend. Yeah, yeah. Ah, okay, you're on in the other side. Yeah. Okay, the vibe, it looks like. Yeah. Okay, no, thank you, man, good. Thank you. Yes, if you want, you want to take my number, maybe? No. בן זוג שלי, אני זרקתי אותו, ואני עכשיו רואה שהוא בדרך לפה. תעשו טובה, כאילו, אל תזכירו אותי כזה טוב. אתה רוצה לשבת במדבר? די, שר, עזוב אותי, עזוב אותי, נו, עזוב אותי, אבל עזוב אותי, נו, לא רוצה, די, חלס, נו, נקודה, סוף, זהו, נגמר, תקבל את זה. מה עוד אתה רוצה לדבר, אני לא מבינה. אתה יכול לעוף לי מהחיים כבר, אתה יכול לעוף לי פאקים מהחיים, אבל מה הבעיה לך, אני לא מבינה אותך. זה רק פעמי, אחי. לא רוצה, די, קח אותו ממני, טוב? לא רוצה, תעזוב אותי בשקט. אתה עושה את זה כל פעם, לא נמאס לך? לא נמאס לך? אני הולך הביתה לדבר שנייה, מה נזכר איתה? כולם מסתכלים, תראה איזה פדיחות אתה עושה לי, מה נזכר איתה? אני עושה לך פדיחות, תגיד לי, איך אתה חושב שאתה, אני לא מבינה? זה עולם חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. אנחנו מצינו ליום את הניסוי חברתי כי זה די יצא משליטה, אבל ככה זה מתיחות, אתם יודעים איפה זה מתחיל ואין לכם מושג איפה זה ייגמר. נכון. יא מלך, יאללה, יכול אותי. יא אלוף, יא נסיך, יא כוכב. אגב חברים, חשבנו על חוקיות מגניבה. כל לפעמים במהלך היום אתה עצבני, קורה משהו, אתה מתעצבן על מישהו, ואתם יודעים, צריך תמיד לשמור על הווייב חיובי, על אנרגיות טובות. אתה חייב להמשיך לאהוב אותו, לתמוך בו ולהריף עליו שלל של ברכות. נכון, מתן? יא נסיך. טוב, אז חזרה לענייננו. קודם כל, אור יצא מלכה. זו פעם ראשונה שלה, ולא פשוט בכלל להיפטר מאייס קפה של 20 שקל. בסופו של דבר, המטרה היא לא לפגוע. המטרה היא להוציא ריאקשנים טובים מהאנשים שסובבים אותנו. אם פגעתי, סליחה. זה לא המטרה, זה לא המטרה, אחי. אה, די כבר, יא מלך. טוב, לדבר הבא. מחר כנראה אני הולך לפתוח את החדר גיימינג בצורה רשמית. כל מוכן, יש את הטכנולוגיה, יש את הייצור, והגיע הזמן שאני אציג לכם אותו בצורה רשמית. אגב, לא נבחר עדיין גיימר. יש כמה חבר'ה איכותים על הכוונת, ואני מאמין שאנחנו נבחר אחד מהם כבר בשבוע הבא. היום פעמון הולך לנעמי לוי. נעמי, תודה רבה שהפעלת פעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים ממני. חברים, אם גם אתם רוצים לקבל עדכונים חמים על כל ולוג שאני מעלה, ותודה אישית ממני, תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותגיבו למטה בתגובות כשסיימתם. ואנחנו ניפגש מחר, חברים, כי גם מחר עולה ולוג חדש. מה עשיתי? זה כוכב אתה לפעמים.